הכירו את ה-Q10 מפיץ ריח יוקרתי שמביא איתו ניחוח ועוצמה ברמה הכי גבוהה שיש. המכשיר עובד עם 100% שמני בושם איכותיים שנשארים לאורך זמן. אז שני הריחות המועדפים עליי, מלון יוקרתי ומלון בראשית. אני אנסה להעביר לכם את הריח למרות שממש קשה דרך המסך, אבל בואו ננסה. וואו, טוב. מלון יוקרתי יש לו ריח של מלון 5 כוכבים, נקי, סופר פנסי, ממש אהבתי אותו. ומלון בראשית. וואו, טוב, זה הריח שלי. ריח של ספא, של ניקיון, של לבן, של נקי. כמו סטייל מלון בוטיקי, כזה, יותר נקי. אני ממש אוהבת את זה. ממש אהבתי את שני. כל מי שנכנס לבניין הזה אומר, וואו, מה זה הריח המדהים הזה.